קודם מענים אותי עם זמזום עוצמתי בתוך המוח של שבב הסוסית הכושל שלהם שנמצא פה מתחת למגנט, עושה גירוי ודקירות וזמזום עוצמתי בתוך המוח. עכשיו לא הייתי פוסל על הסף על את האפשרות שיש בשבב הסוסית המרכיבים שנלקחו מהמכון הביולוגי בנס ציונה עם אח שמה ושם זכרם, זה כמו תולעים שאוכלות את הגוף מבפנים, החיות האדם האלה. כבר סיפרתי בסרטונים קודמים על המיקומים של השבבים הכושלים שלהם, ימח שמם ושם זכרה, והם ממשיכים לענות אותי עינויי תופת ומונים ממני שינה, ימח שמם. בהמשך לכל מה שסיפרתי, השעה 6:36 בינואר שנת 2023, יום רביעי. הם גם גורמים לי לכאבי גב חזקים, אני לא יכול לישון בחדר שינה, אני צריך לישון פה על המזרון הזה, אני שם אותו על הרצפה ויושן פה, כי בחדר שינה הם עושים לי דברים פוגעניים באופן מיוחד. הלילה לצערי ישנתי בחדר שינה שבו יש את המחשב, אז קמתי באופן הזה, זה תמיד קורה ככה, אז אני צריך כיכול, להתרחק משם ככל שאני יכול, והם גורמים לי עקב כך לכאבי גב חזקים שאני בקושי יכול לזוז עם הגב, ודקירות בעברי הגוף, דקירות וגירוי. 10 פעמים ביום צריך להיכנס לשירותים בגלל השבבים הכושלים שלהם בין היתר וקשה מאוד לתפקד קשה לחשוב בבהירות, השיקול דעת בעייתי, המצב הוא מצב של עייפות כרונית, אני מרגיש שאני נרדם בעמידה כל הזמן, וככה הם משמרים אותי, שאני אהיה כל הזמן במצב של עייפות תמידית, שאני ארדם שוב ושוב אל תוך הזמזום העוצמתי של שבב הסוסיתא שלהם, שהם מאלצים אותי לישון לתוכו, וצריך לדעת גם שבשבב הסוסיתא יש מאפיינים מובהקים של גרימת סבל ועינויים. זאת אומרת, מי שייצר אותו, ייצר אותו באופן כזה שניתן יהיה לענות את הבן אדם באופן ממושך. אני תוהה על כמה אנשים, על כמה מוחות של אנשים הם עשו ניסויים, ולכמה אנשים הם הטילו מום של פיגור שכלי, עיוורון וכל שאר מיני חולאים, עד שהם הגיעו לאיך לדעת לגרום סבל לבן אדם בלי להפוך אותו למפגר. לכמה אנשים הם כן הפכו למפגרים בזמן הניסויים שלהם, ימח שמם ושם זכרם. זה מה שאני טועה בין היתר. והם מענים ומתעללים 24 שעות 7 ימים בשבוע במשך שנים, במקרה שלי כבר 6 שנים, והם רוצים לעשות את זה לצמיתות עד סוף החיים ולמנוע ממני טיפול רפואי. הם כתבו בתיק הרפואי שלי כל מיני דברים כאלה, שאם אני מגיע לבית חולים לא מטפלים בי, אלא מאשפזים אותי בכפייה בבית משוגעים, והם רוצים כאילו להמשיך עם זה לצמיתות. זוהי רשעות ושפלות שאין כדוגמתה בעולם כולו, לעניות דעתי, ימח שמם ושם זכרם. וזה הכל, והמשך לכל מה שסיפרתי בסרטונים הקודמים.